אתם חיים בחושך. אתם, כל אורו שלכם חושך. אתם אנשים חשוכים. הם קוראים לעצמם נאורים, ואנחנו החשוכים. כביכול עם ישראל זה עם חשוך. ישראל זה אור לגויים. כי נר מצווה ותורה אור. מי נושא את הלפיד? לא את הלפיד הזה. מי נושא את הלפיד? זה שמאיר, לא שזה שעושה חושך. יש לפיד שעושה חושך, זה פלא. אני לא יודע איך זה יכול להיות. זה שתי הפכים. לפיד, חושך. משהו פלא, לא יודע. היה צריך לקרוא לי כל הפחם יותר, אני חושב. לפיד. מי נושא את הלפיד? עושים היום מרוץ הלפיד. חברים! אנחנו במרוץ הלפיד! אנחנו מחזיקים את השלהבת הגדולה! ונושאים אותה ממעמד הר סיני, אותו הר בוער באש עד לב השמיים, וסוחבים את האש הזאת עד הגואל! מה זה? אומרים לנו שאנחנו חושך? אנחנו האור! אדם שיש לו חן ומאיר, הוא זוהר! אני חושך? אנחנו אור! זמרי רוק, זמרי פופ, זמרי פופקורן, זמרי במבה. תעזוב, זה החיים שלנו, זה תכליתו של יהודי. עוקב אחרי כל השטויות של העולם, כל הסדרות וכל הבלבולי מוח. מי עומד שם מאחורי המסך, אח שלי, ספר לי. איזה סוג של אנשים עומדים מאחורי המיקרופון ברדיו, בטלוויזיה? איזה אנשים טובים, בעלי ערכים, בעלי יראת שמיים, בעלי בן אדם לחברו? איש את ראהו חיים בלעות, תראו מה קורה בתוך המערכת כביכול של הגבוהה של עם ישראל. נבחרי ציבור, תסתכלו, אחד רוצה לנשוך לשני את הראש, תסתכלו איזה עליהום עושים על נתניהו, הם רוצים את הראש שלו. הם רוצים קלש, תדעו לכם, בן אדם שתרם למדינה את החיים שלו. בן אדם שקידם את המדינה בכלכלה, במה שאתם רוצים. זה בכל בוודאי מעט השם יתברך, אבל הוא שליח. מה? שכחתם הכל? אבל תדעו לכם, אדם רשע שנמצא במערכת של רשעים, זה רק עניין של זמן עד שצולים אותו על אש, עד שתולים אותו, רוצים את הראש.